הממשלה התמודדה עם ביקורת קשה כשהפילה את הצעת החוק לאיזוק אלקטרוני של בני זוג אלימים, כזה שיאפשר לוודא שהם אכן לא מתקרבים לטעוני ההגנה. מה אתם עושות? להצביע נגד איזוק אלקטרוני? את החרפה הזאת אני אתסחבי כל רבה. החיים. תודה רבה לחברת הכנסת מירב בן ארי. וגם כל אישה וגם כל גבר וגם משה ארבל, כל אחד מכם. תודה רבה. תתביישו. אז זה לקח 3 חודשים, אבל השרים בן גביר ולוין הסכימו סוף סוף על חוק דומה שברצונם לקדם כהצעה ממשלתית. אנחנו הולכים להביא הצעה, פתאום הרווחה. אני ישבתי היום בעוד ישיבה עם משרד הרווחה והסנגוריה הציבורית, ישבתי עם ארגוני נשים וארגוני גברים, כי בניגוד אליכם אנחנו באנו לכאן לעשות עבודה. ואכן יש שינויים. בנוסח של הממשלה מתווספים עוד תנאים לאיזוק אלקטרוני של בן משפחה. ראשית, שתהיה לו הרשעה קודמת בעבירת אלימות, או לפחות שהוגש נגדו כתב אישום בעבירת אלימות, ולחילופין שהוא הפר צו הגנה קודם שניתן כלפיו. התנאי השני הוא שהתקבלה כלפי אותו אדם הערכת מסוכנות שאומרת שהוא מסוכן, אבל יש בחוק הממשלתי גם סעיף שאומר שבמקרים של סכנת חיים ממשית, אפשר יהיה להורות על איזוק אלקטרוני גם אם התנאים הללו לא מתקיימים. אפשר שתהיה פה ממשלה בלי נשים, בלי מנכליות, בלי שרות. אנחנו נדאג לנשים. אלק. שאלה אם באופוזיציה יאמצו בחום את החוק הממשלתי שקובע תנאים קשים יותר לאיזוק האלקטרוני בשל חשש מתלונות שווא. מה שבטוח הוא שבנוסח הזה אפשר יהיה להעביר את החקיקה ואפילו בקלות. האופוזיציה כאן שניצלה היום ניצול ציני. ניצלה היום ניצול ציני של רצח. אני מקווה שהיא תהיה מספיק אחראית כדי להצביע בעד חוק האיזוק האלקטרוני שאנחנו נביא, הוא יהיה חוק הרבה יותר רציני. בעיה אחת נותרה, והיא שאלת המימון של החקיקה החדשה. על זה עדיין אין הסכמות בתוך הממשלה, וזה למעשה המכשול היחיד שנותר לפני הבאת החוק להצבעה במליאת הכנסת.